רבותי היקרים, כמה הלכות לגבי יום טוב שחל במוצאי שבת. תשמעו טוב, מצווה לאדם לתאר את עצמו לקראת הרגל. אפילו מי שלא רגיל לכל שבת, כל ערב שבת לטבול לקראת הרגל, טוב שילך ליום שישי, יעשה כמה טבילות ויגיד עוד טבילה אחת לקראת יום החג. כך כותב חזון עובדיה ביום טוב עמוד קב"ב. אבל רבותי היקרים, יש כאלה רוצים לטבול בשבת לכבוד יום טוב. מותר או אסור? אמרנו, מותר. מותר אם הוא הולך למקווה מים קרים. שבת רק מים קרים. יש הבדל בין שבת ליום טוב. שבת התיר הרב יוסף רק במים קרים. אין מים חמים. הוא הולך להתקלח אחרי המקווה, מים קרים. אבל ביום טוב מותר מים חמים. ייכנס למקווה מים חמים. שאלנו שבזמנו, האם מותר להיכנס למים חמים במקווה חם ביום טוב? הרי זה נקרא בית מרחץ. אמר רבנו עובדיה, זה לא נקרא בית מרחץ. מקווה זה בור מקווה, בית מרחץ זה המקלחות. לכן אחרי שאדם עשה מקווה במים חמים ביום טוב, שמעתם? הולך להתקלח במקלחות רק עם מים קרים. אפילו אם המים החמים שם זה עם דוד שמש, יש שדה דין בית מרחץ וזה אסור. אם רוצה להתרחץ עם מים חמים ולא עם מים קרים, ילך לביתו באופן פרטי, אמרנו בביתו, בבית פרטי, עם דוד שמש בלבד, לא עם בוילר. מותר לו להתרחץ אם יש לו דוד שמש בבית פרטי בלבד. אמרנו את הסיבות כבר. הנאה שווה לכל נפש וכו' וכו', אני לא נכנס לזה עכשיו. הבנו? שבת עם מים קרים, ביום טוב אפשר עם מים חמים. אבל עוד פעם אני חוזר שהוא מתקלח, הוא מתקלח או עם מים קרים או בביתו עם מים חמים, אם יש לו דוד שמש. שבת רק מים קרים. טוב, ממשיכים. צריך לדעת, מי שיש לו גם גז וגם פלטה, אז יכוון שישים חוט ארוך בפלטה, בדרך כלל שמים את זה על הגז, כדי שיוכל להזיז אותו. כן, יוכל להזיז את הפלטה ביום טוב, שבת אסור, אבל ביום טוב יכול להזיז את הפלטה, כן, וישתמש בגז, מה שהוא צריך. כמובן עדיף שישים חוט ארוך, שיוכל להזיז את הפלטה, ועל זה הדרך, צריך לחשב את כל הדברים, עם חוכמה קצת, לחשוב על הדברים. לגבי אש, יש לדאוג שתהיה אש מצויה בבית לצורך מוצאי שבת, לצורך הדלקת נר יום טוב, על ידי האישה, אני מזכיר. שאומרים לאישה להדליק והיא בבית, תזכרו טוב רבותיי, תזכרו טוב. להגיד לה את השעה שצריך להדליק, להסתכל, כל גבר יסתכל בביתו או אישה, תסתכל מתי מוצאי, מתי יוצא שבת. לא לעשות 20 דקות לפני כניסת החג, זה אסור, השם ישמור, זה איסור דאורייתא, זה הדלקת אש. ככה, אני לא אומר את זה, אני אומר את זה ממקרה שקרה לפני כמה שנים. אישה אמרה לבעלה, אמרה לה מתי הדלקת? אמר לו 20 דקות לפני החג. אמר לה, אבל זה שבת היום. השם ישמור, כל הזה הייתה בעצבות. זה אסור דאורייתא. מה תעשה? בעלה והיא ביחד יראו, או היא תראה ביחד, או יצלצלו אליי. הרב, מתי צריך להדליק נרות של יום טוב? אתם יודעים שאני עונה ברוך השם לכולם, משתדל כמה שיותר. אם לפעמים מדלג על שאלות בטעות, זה רק בטעות. אני מחפש כל הזמן ואומרים לי, המנהלות אם דילגתי. יגידו לי, ינדנדו לי מתי מדליקים, אני אגיד להם בדיוק. לא לוותר על דבר כזה. יגידו לי בערב שבת, מתי מדליקים בסוף הזה? נגיד, נכתוב, אנחנו גם נכתוב את השעות. לכן, ראוי להיזהר מזה. לכן להגיד לאישה, בשעה 8:20, סתם אני אומר עכשיו, לא בטוח, 8:20, צאת הכוכבים, אני סתם זורק עכשיו. ומותר להדליק את הנרות. מה היא אומרת? ברוך המבדיל בין קודש לקודש. היא לא עשתה תפילה ולא עושה תפילה ולא גם, היא לא חייבת. היא עושה תפילה אחת בבוקר, ביום הזה, אבל לא רוצה, לא הלכה לבית כנסת, רוצה להכין את התבשילים, לשים אותם על הפלטה. ואז היא עושה ברוך המבדיל בין קודש לקודש, והיא עושה הבדלה. שמעתם רבותיי? בסדר? סליחה, היא עושה ברוך המבדיל בין קודש לקודש, ומדליקה נר של יום טוב. בסדר? ספרדיות לא מבחות שהחיינו, אשכנזיות מבחות. נראה את זה עוד מעט. על כל פנים, צריך שיהיה אש מצויה. אש לצורך הבישולים וכדומה. נר נשמה של 24 שעות לא יספיק, אני כבר אומר לכם מעכשיו.
צריך נר או של 48 שעות, כן, או של 28 שעות, כן? העיקר, לדעת, יש כאלה שמים שמן, שמים ככה שמן גדול, שיהיה להם ל-48 שעות, ממלאים אותו עד הסוף, כוס גדולה, שמים פתילה, ואז זה הדרך. עכשיו, עוד דבר שראוי להכין, זה נר אבוקה. יש כאלה, חותכים נר כזה קטן, חותכים אותו מהאבוקה, זאת הנר של ההבדלה, חותכים חרטי 2-3 סנטימטר, וכן, מדביקים אותו לצלחת, זכוכית או מתכת, רבותיי, לא צלחת חד פעמית, ראינו כבר שריפה פעם אחת, לפני כמה שנים באיזה מקום. כן, והניחו אותו לצורך ההבדלה, מוצא שבת, ידיק שהבעל בא לקדש, עושה את ההבדלה, לוקח את זה, מדליקים, מהאש המצויה, מדליקים, מביאים לו, עושה הבדלה ונותנים לו, אסור לחבות אותו, אסור לחבות. אז מה קורה? זה דוח, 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 זה עסק קטן, כזה קטן, 2-3 סנטימטר, לא יותר. מדליקים, עושה את ההבדלה, תקידו שהבדלה יקן אז, עוד מעט נריך, עושים את זה, וזהו, וזה נכבה מאליו. שמעתם רבותיי? נכבה מאליו. אוקיי. ברוך השם. הלאה, ממשיכים. יש להכין מפות, ניילון חד פעמיות, חתוכות, לפי מידת השולחנות. היום הם קונים אותם כבר חתוכות, אבל יש כאלה קונים גליל גדול, צריך לדעת, אסור לחתוך, כן? אסור לחתוך, כמובן, לפי, אמרתי, לפי מידת השולחנות, לצורך חג השבת, זה בערב יום טוב, כן? הכל זה בערב יום טוב. נסירה ביום שישי, להכין את הכל. שקיות אשפה חתוכות, מנותקות, נייר טואלט חתוך, נייר כסף חתוך, אסור בשבת וביום טוב לחתוך. לכן, אני חוזר מחילה, אם קודם איזה, ביום שישי, כן, ביום שישי לפני שנכנס שבת, 3-4 שעות לפני שבת, כן, חותכים את הכל, מכינים הכל. בשבת, ביום טוב, אסור לחתוך. שמענו? בסדר? אוקיי. עכשיו, צריך לדעת להכין מספיק חלות או פיתות שלמות ללחם משנה לסעודת שבת וגם יום טוב. גם ביום טוב צריך לכם משנה. מקררים, לא לשכוח מצב שבת. יש אפשרות השעה של 48 שעות או 72 שעות, כן? אז צריך לדעת, לשים לב, לא להגדיל מדי את ההחלפה למצב שבת. אדם עלול אחרי זה, כן? להיכנס לסיבוכים. מי שלא יודע, יקרא לטכנאי שיראה לו. להיזהר מזה מאוד. עכשיו, אנחנו ממשיכים. אני אסגור פה, נמשיך בהקלטה הבאה.